קו 47 בטירת כרמל. צהריים טובים לכולם, כרטיסים בבקשה לביקורת. קודם כל, יש כאלה שמחייכים, איזה כיף לראות נשים בתפקיד הזה. יש לך אפשרות לערער על זה בטופס 04, 30 יום, בסדר? ואישה לא צריכה לפחד משום דבר, לא משום תפקיד בעולם. אני עובדת מבקרת באגד. התפקיד שלי שאני עולה לבדוק את האנשים, גם לשמור גם על הבטיחות שלהם. תשב ואחר כך אני אעזור לך לתקן. אני עוד מעט 3 שנים בעבודה. צהריים טובים, כרטיסים בבקשה לביקורת, תודה רבה. התירוץ הכי מוזר ששמעתי זה אני אשלם מחר. נאבד לי אמא שלי בבית חולים, אני ממהר. עליתי עם הילדים ולא הספקתי. יש לי את הפנקס של הדוחות. לכל מי שלא תיקף, הוא חושב שהוא נוסע בחינם באוטובוס. יש בנות שקיבלו רגע. יש כמה בנות שאני מכירה שעברו אלימות כלפי נשים פקחיות. אנחנו מצלמים הכל, משהו שקורה עם הבן אדם. תוקפים אותנו, לא תוקפים אותנו, מתעללים וזה. אני רוצה לאחל לנשים, לכבוד יום האישה, שתמיד יאהבו את עצמם יותר. אישה צריכה להיות מלכה, לא צריכה כתר, ושתדע שהיא מלכה.